טוב, אנחנו נמצאים בנקודת הפתיחה של מסע האופניים הגדול של זהות. אחלה דרך לפתוח את הקיץ, קיץ זהותי, קיץ של כיף. עם הרבה מאוד אנרגיות חיוביות, לראות פה את כל האנשים, את כל האנשים של זהות, באים בשביל לעשות פעילות ספורטיבית וחברתית ביחד. היום חיברנו בחוט של זהות, ערים שונות, סקטורים שונים, קצוות מתל אביב ועד בני ברק, מהרצליה ועד ירושלים. מה מקשר את כל אגפיה של החברה הישראלית? מה אם לא? הזהות, הזהות היהודית שלנו כמובן. אז זה מה שאנחנו.